עוד חזק, עוד חזק. לא, עם שתי ידיים, עם שתי ידיים. הנה, הנה. עם שתי ידיים. אני מצלם אבל. אבא. מה? נסיים גן פרקים, תלך לגן פרקים אחר. גם אני רוצה, אבא. חזק. אני רוצה חזק. אני רוצה חזק כמו שאלה, אבא. זה חזק. אני רוצה חזק. חזק. גם אני רוצה חזק. חזק. חזק בעלי. חזק בעלי אבא. כמו סלד. כמו סלד. תדחוף את זה עד הגבוה. רגע. גם אני רוצה. הנה. רק תזיק חזק חזק כל הזמן. יופי, לא עזוב ידיים. תעשה לו. חזק, חזק. רק תזיק ידיים חזק. חזק ככה. חזק. סבא, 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 סבא. מה? אבא יודע לי לעשות חזק. אני גם תשאיר, תזיק חזק חזק את עצמך. פה. פה, חזק. הנה, אני עושה לך רגע. לא, סבא עושה לך. תזיק חזק. אני מלד עכשיו. תחכה סבלנות, הוא יגיע גם אליך. סבא יננן אותך. חזק בא לי. אתה מזיק חזק? אתה מזיק חזק? פרדסיה? מה זה פרדסיה? היינו בדרך, היינו, פרדסיה. כן, אני יודע שזה אישור. פרדסיה. נכון. אלעד, תזיק ישר, מוטי חזק, חמוד. אבל אני רוצה חזק. חזק. אלעד, חזק תזיק. אלעד, טוב, חמודי. טוב, נלך שמה, רוצים לראות